האם אשווה אותך ליום של קיץ? אתה הנוג ומאוזן ממנו. רוחות חוטפות פרחים רכים של קיץ. בתור הקיץ בא, וכבר איננו. אין השמיים פעם בוערה, וכבר ארשת זהבה מועדת. וכל יפה ניתק מן היפה. שומט דיו, ביד מקרה או טבע. אבל קיצך נצחי, ולא ידח. ויופייך קיים, ולא יובד. ומוות במותך לא יתברך, כי שיר נצחי יצמחך לעד. כל עוד אדם חי, ואינו פקוחה, יחיה השיר, ומחיה אותך.